בוקר טוב, אנשים חסרי מודעות. בוקר טוב, אנשים שאני אומר להם, היי, שלום, מה קורה? ואז אני צריך לשמוע את כל סיפור חייהם. זה לא מעניין אותי. אהלן, שלום, בוקר טוב. היי, מה קורה? לא משהו, אני יודעת. טוב, לא משהו זה גם משהו. כן, תאמין לי, החיים האלה. זה סוד. ככה אומרים. אז מה, תרצי משהו? היי, כן, תקשיב, מאז הבן שלי החורג נסע לגואטמלה, אני מרגישה די לבד. מה שגם הוא קיבל שם סוריאזיס קיץ שעבר. רוצה סיגריות? מעשנת, לא? תקני סיגריות. לא, תקשיב, אני מאז שאבא שלי הלך לעולמו, אני לא נוגעת בדברים האלה. אוי, אוי ובוי, מתי הוא נפטר? לא, איזה נפטר, יש לו פה אולם במתנס חביבה, הוא הלך לעולמו. מה תרצי לקנות? עיתון, כאילו, מה את רוצה? אוי, הייתי רוצה, אבל האחרונה עם כל הבשורות הרעות שאני מקבלת, אני לא יכולה לקרוא את כל הדברים שיש שם בעיתון. עוד בשורות רעות? איי, כן, מה אני אגיד לך, הזקנה לא מביאה איתה בשורות טובות. בדיוק שבוע שעבר הייתי אצל רופא, מסתבר יש לי ציסטה בווגינה. תקשיבי, שתכתבי את הספר על החיים שלך, תקראי לי בבקשה בינתיים, קחי את האיברים המוצנעים שלך שאני לא מאמין שציינת אותם בפניי כקיימים ביקום הזה, ותעופי פה, תעופי מהחנות הזאת. יואו, היה לי בוקר אחלה, ראיתי משחקי הכס, עכשיו אני צריך לשמוע על משחקי הכוס שלך.